אני עומדת להתגייס. גיוס נעים. תודה. אני רוצה לעבוד במשהו מעניין לפני הגיוס, אבל חשוב שיהיה לטווח הקצר, ואם אפשר גם ליד הבית. אז פרשתי לפנסיה אחרי המון שנים שעבדתי בתור מנהלת מחלקה בחברת ביטוח. גיליתי על עצמי שאני לא אישה של בית. התפנה לי מלא זמן, יש לי כוח, ובעיקר הרבה רצון לתת מעצמי, אז אמרתי, למה לא? אני סטודנטית בגלל העומס, אני לא יכולה להתחייב למשרה קבועה. אני יכולה לעבוד בין סמסטרים או בבוקר כשאני לומדת בערב, והבנתי שיש אפשרות שהעבודה תהיה מתחת לבית או קרוב לי, זה מאוד טוב לי. בדיוק סיימתי תפקיד ורציתי לשנות כיוון, למצוא את האתגר הבא בעבודה שלי. אבל בינתיים אני חייבת להתפרנס ממשהו. ואם כבר, אז שיהיה משהו שונה לגמרי, להחליף אווירה, משהו עם משמעות. אז חיפשתי עבודה שתהיה גמישה, זמנית, בעיקר בשעות נורמליות. לא משמרות, לא לילות, משהו כזה, שעות רגילות. ואז נתקלתי במסייעת. נכנסתי לאתר, נרשמתי בכמה קליקים פשוטים, וזהו, אני במאגר, זה ממש פשוט ונוח. הילדים, בא לי ממש בול. אני בוחרת את המקום והימים שמתאימים לי, השכר טוב. אין, זה גאוני. אז איך זה עובד? כשצריכים סייעת, אז נכנסת הודעת פוש במערכת, ואם זה מתאים לי, אז ברוכה הבאה. מהיום למחר אני אסייעת המחליפה בגן או בצהרון, 2.5 גג אני בחוץ. ואם זה לא מסתדר? אז לא, אז פעם אחרת. אז לא, ננסה ביום אחר, רק כשמתאים לי, אין לו חייבות. מה שכן צריך לעמוד בתנאי סף. ואני רוצה גם להגיד עוד דבר, שאחרי כל יום עבודה אני מקבלת ציון שמדרג את טיב העבודה שלי, כך שגם הגננות וגם ההורים יכולים להיות רגועים. וכל הקטע הוא שאת לא מוגבלת רק לעיר שלך, יכולים לקרוא לך מכל הערים הקרובות בסביבה. איך זה לעבוד עם ילדים? לעבוד עם ילדים זה חלום, מקבלים אותך בחיבוק, כל היום שירים ומשחקים, אני משוגעת עליהם. לעבוד בגן ילדים זה הבסיס של החינוך, זה חשוב גם לעתיד שלנו, לעתיד של הילדים שלנו.